פירושו הוא שקשה מאוד על סמך התנהגות, על סמך הלקות לחזות מה יקרה לאדם בעתיד. אם אני אראה שני אנשים עם לקויות למידה בצעירותם, אין לי שום יכולת לחזות איזה מין אנשים הם יהיו כשהם יהיו בוגרים. מאוד תלוי בגורמי הסיכון, בגורמי ההגנה, ואיך הצליחו ליצור את החוסן מתוכם. אז זה ההיבט הראשון, שאי אפשר לדעת. ההיבט השני הוא ההיבט של הריפריימינג, שהפרשנות החיובית לאירועי החיים, שהיא חוזרת ונשנית בתוך הספר. אורית ואורלי פועלות כדי לשנות את תפיסת המציאות של עצמן. הן מתארות מציאות ומסתכלות על המציאות הזאת מהזווית האחרת. קוראים לזה בספרות מסגור מחדש. התמונה עצמה נשארת תמיד אותו דבר, אבל הן משכילות להסתכל על התמונה הזאת כשהן כל פעם מציבות סביבה מסגרת אחרת. ולפעמים היא ורודה, ולפעמים היא סגולה וכו'. והמסגור האחר נותן פרשנות חדשה לאירועים, וכשהאירועים קשים, אם אני מצליח לתת להם פרשנות חיובית, אני מוביל את עצמי לקראת חוסן. וההיבט השלישי הוא התהליך הדינמי. במעבר מלקות לחירות, ראיתי את אורית ואת אורלי נעשות מודעות. לכוחות שלהם, לקשיים שלהם, הם הציפו. קרול יודע שהדברים שם כל הזמן היו, אבל עצם השיח עליהם הציף והוביל למודעות, לכוחות ולקשיים, והם הצליחו להפיק משמעות שהיא משמעות בונה מחוויית הלקות. מה שעשיתם, יקירותיי, לטעמי, זה לכתוב את עצמכם. היכולת של אורית ואורלי לעמוד מול האתגר של לכתוב את עצמי, היכולת הזאת נשענת על אומץ אישי, נכונות לחשיפה, יכולת לבוננות עצמית, נכונות לדיאלוג מתמשך, והכרה בערך השליחותי, כי גם האחרים יכולים ללמוד. והחיים שלכם הם מדרך ההתמודדות שלכם.